בלתי אפשרי. תומר ואני כבר לא שוכבים בכלל. אני אפילו לא יודעת כבר כמה זמן. יום אחד שכבתי במיטה שלי בחדר, והדלת של החדר שלי נפתח. ידעתי שזהו. אחס כל חרקת מרעב. עם בכתנה. זהיר אותך לגבי הערבים שתכירי בחיפה? הם לא שונים מגברים אחרים. קוטל ממני, הולכת, open relationship. אני רוח החייבה מלב. I have a proposal for you. I say, if you're thinking about something, then just do it. כל חיים, כל מה שאת עושה, את עושה למען מישהו אחר. הוא נמצא בכל מקום, ואת לא נמצאת בשום מקום. שום דבר לא יציב, הכל משתנה. אין יותר תשובות. אין יותר רגשות, רק דעות וחלקיהם. בתדידיני אין זלי. מוכן לחיות הרגע? חשבתי שאת צעירה יותר. צעירה יותר? כן. גם אני חשבתי שאתה יהודי יותר.